שנים שאני קורא לחידוש הסנקציות במלואן נגד משטר הטרור הרצחני באיראן שמסכן את העולם כולו. האפקט של הסנקציות הראשוניות כבר מורגש. הריאל בשפל, כלכלת איראן בשפל, ואנחנו רואים את התוצאות כבר בשטח. תודה לך, הנשיא טראמפ, על המהלך ההיסטורי. הסנקציות אכן מגיעות. Thank you, President Trump, for your historic decision. The sanctions are truly coming.